אנשים נכנסים לבית כל פעם שואלים אותנו, זה בית חדש, אה? רק בטח עברתם לגור פה. אנחנו הגענו לבנות עם אוסטק שמיר, יצאנו בהרגשה טובה מלקראת הבנייה ולא התאכזבנו. וכמה תוצאות שראינו, כמה בתים שראינו, אז באמת לא הייתה לנו בעיה להחליט ששולחים עם אוסטק שמיר לעשות את זה. כל הבנייה הזו הייתה תענוג אחד גדול בשבילי. מאוד, מאוד היה הרפתקה כיפית. זה לא הנחת בלוק על בלוק, כמו בבנייה שרוב היהודים מאוד נוח להם. לדעת שהבתים שלהם בנויים מבלוקים, כמה שיותר רבים יותר טוב, זה נותן תחושת ביטחון לעם הנודד הזה. אני מרגישה שיש בעניין הזה של הפלדה ושל הבידוד הטוב מאוד, והרבה מאוד דברים חומרים דווקא שיש בבית הזה נותנים לי הרגשה הרבה יותר של... זה לחיים, ויש משהו שנותן לי את ההרגשה הכי טובה, זה שלי יש הרגשה שהחוץ של הבית, שהוא לא טיח אלא שהוא לבנים, ישתבח עם הזמן. אנחנו חווינו את זה פשוט כחוויה מאוד חיובית. ואני יודעת שמסיפורים דווקא אתה שומע של אנשים, בניית בית היא קצת טראומטית. זה מכניס להרבה מתחים, זה... אז הדבר הזה מעוקר כאילו אצל... אין את העניין, אנחנו לא חווינו מתחים סביב הבנייה הזו. השקיפות היא פנטסטית, היא לאורך כל הדרך, וזהו, וזה באמת, זה מה שיוצר אמון. לא היה שום טרוניות, זאת אומרת, לא היה שום תחושה שאני רוצה משהו שלא נוח להם. לי הייתה הרגשה שעושים בפירוש את הכי טוב שאפשר. ואפילו דברים שאני לא ידעתי בכלל שצריך לעשות, כאילו הלכו מעבר ל... מעבר למה שידעתי אפילו שכדאי לדרוש. זה נראה לי הרבה יותר כיף להריח פה מאשר ללכת למישהו אחר להתארח. אנחנו ממליצים גם לאנשים שאתם מפנים אלינו, וגם סתם שמגיעים לכאן חברים ומתפעלים, אנחנו מאוד ממליצים.